שלום לכולם, ערב טוב. אז נעים מאוד, לי קוראים רינת רוזנברג קימה. גם אני כמו עידו חזרתי משהות בארצות הברית של כ-10 שנים. חזרתי לפני כמה שנים והצטרפתי לטכניון לפני כמעט שנתיים. איילת, אז תחומי המחקר המרכזיים שלי הם בעצם שלושה. אני הרבה שנים עסקתי בהוראה של מדעי המחשב, התואר הראשון שלי הוא במדעי המחשב, ולימדתי משהו כמו 8 שנים קורסים בפקולטה למדעי המחשב באוניברסיטה הפתוחה. אז אחד הדברים שמעניינים אותי הוא הוראת מדעי המחשב, מחקר בהוראת מדעי המחשב, בלמידה באופן כללי, אבל בעיקר בתחום הזה. תחום שני שמעניין אותי הוא Human-Robot Interaction, שהכוונה ב-Human-Robot Interaction זה לא בהכרח ילדים שמתכנתים רובוט, למרות שגם זה מאוד מעניין אותי, אלא זה רובוטים שבעצם עובדים עם ילדים או מבוגרים בשביל לעשות כל מיני דברים, כגון למשל למידה. אז זה התחום השני. עכשיו, שני הדברים האלה, כפי שאתם רואים, יש להם חטא, כי למשל אפשר להשתמש ברובוטים כדי ללמד את מדעי המחשב. עוד תחום שמעניין אותי מאוד זה Educational Technologies. אני עבדתי גם כן הרבה שנים במרכז לטכנולוגיות חינוכית, בפיתוח כל מיני לומדות, וזה כבר היה עוד אפילו, אני חושבת, במאה הקודמת. ושוב, הדברים קשורים כמובן, כי יש היום הרבה מאוד תוכנות חדשות שאפשר להשתמש בהן להוראת מדעי המחשב, אז הסמסטר לימדתי קורס שנקרא טכנולוגיות להוראת מדעי המחשב, וכמובן שגם הרובוטים החברתיים הם טכנולוגיה בפני עצמה שאפשר להשתמש בה גם כן לצורך של למידה. את יכולה לעבור אליהם, תודה. ואוקיי, אז פרויקטים פתוחים שיש, באופן שספציפית עכשיו פתוחים, אז פרויקט אחד שפתוח הוא פרויקט קוד פלוס, שזה בעצם השתלמות מורים שמתרחשת במתח, במרכז לטכנולוגיה חינוכית, שכמובן מאוד מעניין באופן כללי, וגם עכשיו בהקשר של התקופה הנוכחית של הקורונה, והביצוע שלו באופן מקוון. פרויקט שני הוא פרויקט במדעטק של באמת בעצם איזשהו מיצג של רובוט חברתי שיהיה באיזושהי אינטראקציה עם הילדים שבאים לבקר במוזיאון, ואנחנו הולכים לבדוק בעצם איך האינטראקציה הזאת עם הרובוט הולכת להשפיע על העמדות של הילדים ועל הידע וההבנה שלהם של נושאים שונים. והסימן השלישי הוא בעצם האופציה הפתוחה, שאני כמובן שמחה גם לשמוע רעיונות אחרים של סטודנטים שבאים איזשהו עניין אישי שמאוד מעניין אותם והם רוצים לחקור. ואם יש התאמה לנושאים שהצגתי קודם באיזשהו אופן, אז אני כמובן מאוד מאוד אשמח לשמוע. אז אלו סטודנטים אני מחפשת. אז קודם כל, רקע במדעי המחשב או מקצועות טכנולוגיים קרובים זה די הכרחי לחלק לפחות מהפרויקטים, כמו למשל הוראת מדעי המחשב, קשה לעשות אם לא יודעים מדעי המחשב, או למשל לתכנת רובוטים לניסויים של רובוטים חברתיים, זה גם קשה אם לא יודעים מדעי המחשב, אבל יכולים להיות גם מקצועות טכנולוגיים אחרים, למשל יש לי הרבה סטודנטים שעוסקים בנושא של מייקינג, אז גם זה יכול להיות. דבר נוסף, רצון להבין למידה על ידי שימוש בטכנולוגיות. אז דבר אחד שלא אמרתי, זה שאת הטכנולוגיות שסיפרתי לכם שמאוד מעניינות אותי, אני מעוניינת משני טעמים. אז דבר אחד, אני מאוד מתעניינת בהבנה של מהי למידה. אז הטכנולוגיות האלה יכולות מאוד לעזור לנו להבין יותר טוב ויותר לעומק איך למידה מתרחשת. אבל הדבר השני, הכיוון השני, הוא שהטכנולוגיות האלה גם יכולות לקדם למידה. אז אם יש לכם עניין באחד מהדברים האלה, איך אפשר להשתמש בטכנולוגיות כדי להבין למידה, או כדי לקדם למידה, אז יכולה להיות כאן התאמה טובה. זהו, אלו הפרטים שלי, אתם מוזמנים ליצור קשר, ושיהיה בהצלחה לכולם.